אני עומדת בהר הבית בצד הצפוני, ומאחוריי מקום קודש הקודשים. ההיכל היה מבנה גדול, הוא היה עד בערך כיפת הכסף שם, והוא היה גם הרבה יותר גבוה מהמבנה שנמצא כאן היום. אני אספר על הלני המלכה. הייתה ממלכה שקראו לה חדיאב, היא הייתה באזור אשור, ושם הייתה מלכה שקראו לה הלני. הלני והבן שלה, הנסיך מונבז, התעניינו ביהדות, הם החליטו להתגייר אחרי הרבה לימוד, והם עלו לארץ. ופה הם לקחו הרבה כסף מהארמון שלהם, מאוצר המלוכה, ועם זה קנו, היה פה רעב גדול, הם קנו עם זה אוכל, כמויות של אוכל וחילקו לעניים פה, הם עשו הרבה מצוות צדקה. בין הדברים שהם עשו, הם גם תרמו דברים לבית המקדש. הלני תרמה נברשת של זהב, זה כנראה איזשהו קישוט יפה גדול מזהב, שהיה תלוי בפתח ההיכל, שזה בערך קצת אחרי כיפת הכסף שאני מצביעה עליה. שם היה פתח ההיכל, הוא כמובן היה מאוד מאוד גבוה, ויותר גבוה ממה שאתם רואים פה היום בכיפת זהב. והנברשת הזאת, כשהשמש הייתה זורחת במזרח בבוקר, היא הייתה מהירה על הנברשת, והנברשת הייתה שולחת נצנוצים של אור סביבה. וברגע שכל העם שישב בירושלים ראו את נצנוצי האור, הם ידעו שהגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. וכולם קראו את קריאת שמע. יהי רצון שנזכה בקרוב שכולנו, כמו הלני המלכה, נזכה לתרום תרומות באהבה ושמחה לבית המקדש שיהיה פה בנוי במהרה.